כתגובה לזריקות האבנים, בקטבים וצמיגים בוערים, יצאו קומץ תושבי אפרת מחוץ לתחומי העיר ומחו על אוזלת ידה של שירות הביטחון במניעת המפגעים. נדיה מטר, יושב ראש נשים בירוק, חיזקה את תושבי אפרת וקרא לפעילות מאוגנת כנגד הטרור המשתלט על כבישי יהודה ושומרון. המטרה שלהם היא להפחיד אותנו ולגרום לכך שיהודים יפסיקו לנסוע בצירים עד שחלילה גם מטרתם היא כמובן לסלק אותנו מכאן. ואנחנו מכאן שולחים לשר הביטחון החדש ברכות הצלחה בתפקידך החשוב, ואנחנו מצפים ומבקשים, אבל מצפים, שהוראות פתיחה באש נגד מרצחים ישתנו, שיראו בכל מי שיראו עם א', וכל מי שזורק אבן, כל ערבי שזורק אבן, כטרוריסט. בהמשך הושמעו דברי תורה מפי הרב קמחי, דמות חינוכית ומוכרת באפרת. יש חבר למעלה, הכי גברה, ואז יש חבר, אמרנו, הכי נמוך, אמרנו שזה תועלת. ואז ביניים זה חבר הנאה, שפשוט בן אדם כאן אליהם. ולבסוף סיפרה אחת מתושבי אפרת על המקרה האישי שלה. אני הייתי אחות בבית חולים וחזרתי ממשמרת ערב בסביבות חצות מבית חולים שבו מטפלים בערבים ויהודים ביחד בפק, ובול בחצות היינו כאן וזרקו עלינו אבן גדול. אני הייתי מאוד תמימה, חשבתי שזריקת אבנים זה אבנים, הבנתי אחרי זה שמדובר בסלעים. יצאתי מזה ממזל שהנזק היחיד שנעשתה זה היה להאוטו שהוא היה של נהג ערבי מבית חולים, שעשו את האוטו שלו. צריך להבין שלא כל אחד זה מסתיים במזל, רק נזק לאוטו ערבי, גם נזק לאנשים. לא ברור מה ילד יום האירוע, אבל התושבים מקווים שזה הגיע לאוזניים ולעיניים הנכונות.